בושה וחרפה. תראו מה רואים פה. הכל יבש. אין גלגלית ואין אפילו סתם צמח שיהיה ירוק. הכל נראה בושה. רבותיי, אני לא יודע מי מעסיק פה את הגנן, או אם בכלל יש להם גנן. זה לא בסדר. ברמה עקרונית, הרבה מאוד ליקויים. חבל, חבל. הדבר היחידי שהתלהבתי זה מהקנגורו, וגם מהם לא יכולתי להתלהב כי היה רק אחד בחוץ, כי כל השאר נחו בגלל החום הכבד. אז רבותיי, תסדרו להם צל והם יוכלו לטייל בחוץ בצל, וגם לאנשים יהיה קל. טוב, נתתי לכם הרבה המלצות. שעת ייעוץ שלי אגב היא 3,000 שקל לשעה, אז קיבלתם אותה מתנה. אני מקווה למען הציבור שתעשו עם ההצעות שלי, ההמלצות שלי והביקורת הבונה שלי דברים טובים למען הציבור.